בפרק הקודם הראיתי לכם איך להכין בריאוש חמאתי עשיר ונפלא, והגשתי אותו לצד חמאת קרמל מלוח, פלפלים חריפים צלויים ורוטב עגבניות שרי. כל מה שאנחנו צריכים, פלפל צ'ילי חריף יבש, 50 מיליליטר של שמנת מתוקה, מלח אטלנטי, חמאה רכה וסוכר חום. ושלא נשכח, ירקות שקיבלנו מקרמלה, פלפלים חריפים ועגבניות שרי, תראו איזה יפים הם. אנחנו מתחילים עם רוטב העגבניות שלנו, ממש פשוט להכין. כל מה שאני צריך פה זה בלנדר טוב, ואנחנו מכניסים את כל העגבניות שלנו פנימה, וסוגרים את המכסה. אני משתמש בבלנדר של ברוויל שקיבלתי מבונדיגו, בלנדר עוצמתי, מעוצב יפה, עם המון תוכניות שונות לכל מה שאתם צריכים, ממליץ עליו בחום. עכשיו אני נותן איזה כמה פולסים. אני מוסיף קצת מלח, קצת פלפל, אני הולך לטפטף 30 מיליליטר של שמן זירי ענבים תוך כדי ערבול כדי לייצר אמולסיה. מעולה. והשלב האחרון, אני שופך את הקרם שלי דרך מסננת. עם כף אני מזרז את התהליך של הסינון. ניתן לזה טעימה קטנה. מושלם. מה שקרה בעצם זה שסיננו את כל הקליפות ויצרנו כזאת סוג של קציפת עגבניות, כמעט מזכיר קצת חמאה, ממש ממש מוצלח. אנחנו מעבירים את זה לכלי הגשה. ועכשיו לפלפלים החריפים, נורא פשוט. לוקח את הפלפלים שלי, מניח אותם על תבנית אפייה עם נייר אפייה, יוצק מעליהם קצת שמן זית, קצת מלח אטלנטי, קצת מקפיץ אותם כאן, מערבב אותם, מסדר. ולתנור, 180 מעלות, חצי שעה, ויהיו לנו אחלה פלפלים. אני משתמש בתנור הוט פוינט שקיבלתי מבונדיגו, תנור מצוין, כי יש בו גם טוסטר וגם גריל וגם אפייה, והוא נורא נורא חזק ונורא נורא מדויק, ממש ממליץ עליו. ולבסוף, חמאת הקרמל המלוח, אנחנו מתחילים עם קרמל רטוב, אני מוסיף כאן סוכר חום, נגיעה של מים, חום בינוני. אני משתמש במחבת מסדרת קיוב של סולטם, סדרה של כלים נונסטיק עם ידיות מעוצבות וחלוקה שווה של החום, שזה הדבר הכי חשוב לקרמל, ממש ממליץ עליה. כשכל הסוכר יתמוסס, אני מוסיף את השמנת וטורף. כשקיבלתי גוון קרמלי נחמד, אני מתחיל לעבוד על החמאה. יש לי כאן בלנדר מוט, ואני שופך לחמאה בזהירות, מטפטף בעדינות את הקרמל. ולבסוף אני מוסיף מלח אטלנטי. וזה מוכן. אני מכסה את זה בניילון נצמד ונותן לזה לנוח כשעה במקרר. ועכשיו להגשה. בצלחת הגשה קטנה אני מניח פלפל חריף, יוצק מעליו שמן זית. יש לי כאן את הרוטב עגבניות שרי שקיררנו. ואחרונה חביבה, החמאה שלנו. אני עושה קנל, מחמם קצת את הכף עם היד. ואלו מטבלי הדגל. חברים יקרים, אם אהבתם את הפרק, לייק, תגובה, תעקבו אחריי בפייסבוק, באינסטגרם וביוטיוב. תודה ענקית לספונסרים שלי, לסולטם על כלי המטבח המדהימים, לבונדיגו על כלים החשמליים, לקרמלה על המצרכים ולקרן טיבי על כלי ההגשה. אני אהיה כאן גם בשבוע הבא. להתראות.